אוקיי. יש. שוב אני חוזר, זה שווה AI כפול E בחזקת מינוס BI פחות OJ בחזקת 2. שורת קוד בתכנות של כיתה א', וזה מחזיר כמובן את הvalue. זאת המטריצה, אז זה חוזר לפה ומכפילים, אוקיי? זהו. זה מה שצריך לעשות. עכשיו, אני אסביר איך אני ממקבל את זה. אני אסביר איך אני ממקבל את זה. אז אני אומר כזה דבר. קודם כל, כל מה שאני ממקבל, אני עושה אותו נכון לאותו טיים סלייס. אני לא יכול למקבל יותר מטיים סלייס אחד בו זמנית, כי כל טיים סלייס קשור בקודם, נכון? אז אני אגיד כזה דבר. קודם כל, המקבול ה-MPI, שזה בין מחשבים. נגיד יש לי נם-פרוק מחשבים. ככה אומרים ב-MPI. נם-פרוק. נגיד, הנם-פרוק שלי הוא 4. אוקיי? אז אני אגיד כזה דבר. כל time slice, כל מחשב, יהיה אחראי על קבוצת סטייטים לחישוב. אז נגיד אני פה time slice 3, כולם ריקים. אנחנו רוצים לחשב אותם. מחשב 0 יהיה אחראי על החישוב של כל הסטייטים מ-0 עד 250, עד 249, נכון? זה אחראי עליו מחשב 1, 0. מחשב 1 יהיה אחראי מ-250 עד 500, כך הלאה. מחשב 1, זה מחשב 2 מ-499, מ-500 עד 749, ומחשב 3 ואחרון מ-750 עד 999. שלום. כל אחד יחשב את זה, את הנתח שלו, את הצ'אנק שלו, של הסטייטים. פה הרי אם יש המון חישובי יד, זה לא סתם... וסבבה, אני יכול לעשות את זה כי לא אכפת לי מהתוצאה של אלה. כן אכפת לי מהתוצאה שלהם בסלייס הקודם, אבל מהתוצאה שלהם בסלייס שלי, זה לא משפיע עליי בחישוב, אז אני לא דורס שום דבר. אני כן כמובן חייב שלכל אחד מהם יהיה את כל הנתח הזה, נכון? ולעזר בו לחישוב, ואת כל ה-observation vector ואת המטריץ הזה, זה כן יש להם. אבל הם לא צריכים לבזבז את כל הלולאות שזה עושה ושזה עושה. אז נחמד, אז כל אחד אחרי חבילת סטייטים. אז בוא נגיד, אני בטיים סקס מסוים, 0 מחשב את הסטייטים שלו, 1 מחשב את הסטייטים שלו וכך הלאה, 0 סיים לחשב אותם, יש לו את המספרים, הוא משדר לכל המחשבים האחרים, סיימתי לחשב, קחו את המספרים. הוא אומר להם, המספרים של סטייטים מ-0 עד 249 בטיים סלייס 3, זה וזה, הוא שולח להם מערך של התשובות, הם מקבלים אותם, מעדכנים אליהם, ככה גם המחשב הזה והמחשב הזה, ברגע שכולם קיבלו, לכולם יש את זה עכשיו, והם יכולים להתקדם לסלייס הבא ולחשב, כי עכשיו כבר יש להם את זה, וחוזר חלילה, מובן? כן. זה המקבול. אבל בעצם למה המחשב מסוים צריך את התשובות של המחשבים האחרים? הוא הרי לא משתמש בהם. הוא משתמש בהם לסלייס הבא, כי זה, בסלייס הזה הוא חייב את התשובות של כל זה, כל הסלייס הקודם. נכון, הוא עושה את המאץ, עם כל הכפל של זה, של זה. הוא חייב את זה, ברמה?
אז זה מגבול ב-MPI. אז ככה הם מתקדמים אחד, המידע נשמר אצל כולם, עד שבסוף הגיעו לסוף, נצרים כאן לסוף. אבל אני אומר, רגע, זה נחמד שמגבלתי את זה בין מחשבים, אבל אני יכול למגבל את זה עוד יותר גם בתוך כל מחשב אני מגבל את הדבר הזה שכל מחשב עושה. אז אני אומר, בוא נמגבל את זה ב-OMP נגיד, לפי ליבות. אז אני אומר, כל סטייט כזה לא תלוי בסטייט שאחריו, הוא כן תלוי בקודמים, אבל הוא לא תלוי באחריו. אז בוא, את זה נמגבל בליבה אחת, את זה נחשב בליבה אחת, בו זמנית נחשב את זה, ובו זמנית את זה. אז אני רק בלולת פור של OMP, לולת פור של OMP פשוט רץ על ליבות, ואז את זה היא עושה בו זמנית, מחשבת לו את כל הכפלים, את זה בו זמנית מחשבת את כל הכפלים, וזה סבבה, כי אני לא דורס פה ערכים, אני רק פה מעדכן ערכים חדשים. אז מצוין, אז שימו לדרך 4 מחשבים, כל אחד נגיד 8 ליבות, יש לי פה 32 ליבות שעובדות בו זמנית על כל טיימסלייס, זה אדיר, זה אדיר. זה המגבול פה. סבבה? זה כל המגבול. זה כל המגבול. זה לא מסובך, אפילו מאוד פשוט. יש הרבה נתונים. לא, אז זה OMP ו-MPI. ועכשיו אני אראה לך בקוד איך עשיתי את זה. אני רק ככה יעבור מבנה נתונים שהשתמשתי בהם. תביא לך מבנה נתונים באים. אז זה אמרתי, זה מטריצה. אני מתחיל אותה. שכל סטאפ הוא מסוג סטאפ סטייט. זה פה, האובזרביישן, זה וקטור שאני מתחיל אותו שכל תא זה לא דאבל. תא שיחות שהייתי יכול להשתמש בדאבל, אבל אמרתי זה בסוף בשביל מאיפה הערכים קטנים ממש קטנים, אז שמתי גם דאבל. כן, רק פה זה לא דאבל, זה באמת ערכים ממש קטנים, אני מגיע פה ל-0 נקודה נגיד משהו בחזקת מינוס 300 ומשהו. ממש קטנים. זה פשוט שמתי וקטור שלא מדבר, זה פשוט מטריצה בגודל הסטייטס על גודל 2. אוקיי? אמרתי, איבר, נגיד המטריצה, נגיד קוראים לה emission values matrix, על EVM, אז פה זה כבר מתחיל לצאת מהמסך. EVM, נגיד בסטייט כלשהו, נגיד בסטייט I, ואז ה-A שלו יהיה 0, וה-B שלו יהיה 1. זה הכל. זה נתונים. בסוף, אני גם מחשב פאט, אז גם בסוף שאמרתי וקטור פאט של אינטים, הוא רק אינטים הפאט, כי הוא רק שומר לי איזה סטייט בכל סלייס, אז בסוף גם יש פאט שהוא וקטור, בסוף נגיד יהיה לי פאט, אז פאט במקום אז זה ריי פאט, ריי במקום נגיד J, אחרי שחישבתי את המסלול שלי, אז בטיימסלייס J, מאיזה סטייט A, אין את הסטייט כלשהו, שווה I כלשהו. שאלות? למה בעצם בוקר זה יחיד, ולילה זה יחיד, וערב זה יחיד, אבל צהריים זה רבים? שאלה מצוינת. תודה.